והייתה שם בחורה צעירה שאני כבר עוקב אחריה כמה שנים מאז ימיה בבית צבי, שבעיניי היא פשוט הקול של העתיד, והיא גם שחקנית נפלאה, והיא שיחקה שם בתפקיד מרגריטה. אני רוצה שהיא תשמיע לכם את האריה שלה מתוך השטן במוסקבה עם המוסיקה והעיבוד של אבי בנימין, ועל הקשר שבין הפזמון והחיים אני יכול גם להצביע בשיר הזה. השיר נקרא "זה היית אתה בחלום", כשהיא חולמת על הרב האומן האהוב שלה ולא יודעת אם הוא חי או מת. ואני רוצה להגיד לכם שכתבתי את זה לפי הרומן ולפי העיבוד של יבגני והכל, אבל בעצם זה שיר על כשהייתי מצלצל לאמא שלי לפני שנים ושואל אותה מה שלומך בבוקר, והייתה אומרת לי לפעמים נהדר, ושאלתי מה קרה, היא הייתה אומרת חלמתי על יודלה. ועל השיר הזה הוא שיר בעצם על אמא שלי. תרשו לי להזמין אל הבמה את לימור עובד. זה היית אתה בחלום, זה אתה, זה היית אתה, זה אתה, זה היית אתה, זה אתה, זה היית אתה בחלום. פעם ראשונה שחלמתי עליך מאז שעזבת פתאום, פעם ראשונה עיניי בעיניך, אתה מאותת בידך לשלום. מה כבר עשיתי שכך נענשתי בלי די לכאוב ולסבול כל חיי, לכאוב ולסבול כל חיי. זה אתה, זה היית אתה, זה אתה, זה היית אתה, זה אתה, זה היית אתה בחלום. אם אתה מת ובאת לקרוא לי, אמות כנראה, וכך טוב. ואם אתה חי אז באת לקרוא לי, עולם בוא נתראה בקרוב. אם אתה חי רחוק מן העין, הראה לי סימן של